טוב, אני קיבלתי משימה בלימודים להצליח לאפשר לפוד בקוברנטיס לגשת לריסורסים ב-AWS. לא משנה אם זה S3, RDS, כל ריסורס אחר, הייתי צריך לאפשר לפוד לדבר עם הריסורס. כמובן שזה דורש לתת איזשהו רול לפוד, וכשהתחלתי לעשות את הבירור תוך כדי למידה, בעצם נתקלתי בשלוש דרכים עיקריות לתת לפוד אפשרות לעשות אותנטיקציה ולגשת לריסורסים. יש לנו את הדרך הלגאסית, נקרא לזה, הקלאסית, של לתת לפוד את ה-AWS Credentials כמשתנה סביבה או סיקרט או מה שזה לא יהיה. אני לא אסביר לעומק יותר מדי למה זה לא כדאי. מן הסתם, ה-Credentials האלה לרוב הם פרמננט. הם יושבים בתוך הפוד או באיזשהו סיקרט, ואם מישהו הצליח לגשת לקרדנציאלס האלה, אנחנו לרוב לא נדע שהוא הצליח למשוך אותם. במידה והוא משתמש בהם, אנחנו לא נדע שהוא ישתמש בהם. לרוב אין על זה איזושהי בקרה, רוטציה לקרדנציאלס, זה משהו שאנחנו צריכים לוודא שקורה. בקיצור, לא כל כך מומלץ. אז כשהתחלתי לבדוק, עשיתי את זה פעם ראשונה עם Credentials בשביל לשחק ככה עם סיקרטים ואיך מכניסים סיקרט לפוד, וזה היה נחמד. ואז בעצם יש לנו אופציה נוספת שהיא IRSA, IAM Role for Service Accounts, או IRSA, IRSA, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. עכשיו, יש את האופציה השלישית של Pod Identity, עוד רגע אני אדבר על זה. בשבילי IRSA, אמנם הוא כאילו מכיל הרבה יותר שלבים והרבה יותר דברים שצריך להגדיר, זה היה לי עדיין הרבה יותר אבסטרקטי מלהשתמש ב-Pod Identity. בעיניי, כשהשתמשתי ב-IRSA, והייתי צריך להגדיר גם ברמת הריסורס, גם ברמת התשתית, וכשאני מדבר על תשתית זה מהקלאסטר עצמו, על ה-VPC, עד הרולים והפוליסות שצריך להגדיר. רולים, אני מחשיב את זה פה כתשתית, אני אראה תכף, זה הכל בטרפורם. ובנוסף לתשתית גם צריך להגדיר את כל הדברים האלה ברמת הקוברנטיס. זה היה לי קצת מוזר והיה לי קשה לדמיין איך עושים לזה אוטומציה וולידציה שהמידע הזה למעשה נכון. ואז עשיתי את זה עם IRSA, וזה היה לי מאוד מאוד אבסטרקטי, לא הבנתי כל כך מה קורה מאחורי הקלעים. ואז ראיתי שלפני משהו כמו חצי שנה, AWS בעצם יצאו עם משהו שנקרא Pod Identity. אז התחלתי לקרוא קצת, ואז אמרתי שאני אעשה את הדבר הזה בעצם עם Pod Identity. אז למעשה, אמנם אני כבר ביצעתי את המיני פרויקט הזה, יש פה את הסטפס של לעשות אפליקציה שמעלה קובץ לבקט, לעשות לה דוקרייז, ליצור את כל ה-deployment, את כל ה-infrastructure וכו' וכו' וכו'. תכף נראה את זה. בגדול הסיבה שאני עושה את הסרטון הזה כי זה עדיין לא התיישב לי כמו שצריך, והסרטון הזה בעצם הכריח אותי שנייה רגע לקרוא מחדש בדוקומנטציה ובכל מיני מקומות. אם מישהו רוצה לקרוא על זה עוד מעבר לסרטון, אני אשים אולי לינקים. יש מאמר, קודם כל הדוקומנטציה של AWS כבר תומכת בזה, זה פיצ'ר שיצא לפני משהו כמו חצי שנה, לקח להם איזה חודש-חודשיים שתהיה דוקומנטציה.
טובה. מעבר לזה, אתם צריכים לשים לב שאתם משתמשים, אם אתם עם טרפורם, אז בפרוביידר הכי עדכני, כי הם התחילו לתת לו תמיכה רק לא מזמן, לפני כמה חודשים. וזו הסיבה בעצם שאני אעשה את הסרטון, בשביל שזה יתיישב לי קצת יותר טוב. אז מה בגדול זה דורש מאיתנו, אם אנחנו רוצים להתחיל לתת לפודים בקלאסטר שלנו, בעצם גישה לריסורסים ב-AWS. אני אראה את זה, יש את זה גם בריפוזיטורי פה בגיטאב, אם זה היה פחות נוח. אם מישהו רוצה להסתכל, יכול ללכת לאסף דורי, לפרופיל שלי, לחפש ריפוזיטורי בשם פוד אידנטיטי. יש פה את כל המידע, כמובן שאפשר לעשות קלון לסטאפ עצמו. מה זה דורש מאיתנו? נתחיל מרמת התשתית. אז זה מתחיל בלהתקין add-on לתוך הקלאסטר שנקרא pod identity. אנחנו נותנים לו את הקלאסטר name, את ה-add-on name והversion. בדקתי את זה גם עם version 1.2, זה עבד בלי שום בעיה. לדעתי 1.3 זה הכי עדכני, הכי recent, אבל תבדקו, תראו שאתם עובדים עם ה-add-on הכי עדכני, ואם אתם עם טרפורם אז עם הפרוביידר הכי עדכני. ואם אתם אחר כך רוצים לבדוק את הדבר הזה, אתם צריכים לראות גם שהאימג' שאתם משתמשים בו בדיפלוימנט, בין אם זה AWS CLI אימג', לראות שזה באמת גם אימג' עדכני, בשביל שהוא ידע לתמוך למעשה בחיפוש של credentials דרך pod identity, כי יש לו בעצם איזה 7 או 8 אפשרויות שונות של הזדהות, והוא עובר אחת, ואם הוא לא מוצא באחד, הוא עובר לשני. לדעתי הראשון זה דווקא credentials. אז זה ברמת ה-add-on. מה שה-add-on הזה עושה, כל נוד שיש לנו בקלאסטר בעצם מקבל את ה-agent, את ה-pod identity agent, ואז הפודים בהתאם לקונפיגורציה יוכלו לעשות את הפעולות שאנחנו רוצים שהם יעשו. אז זה ה-add-on. אגב, ה-add-on הזה, אני הגדרתי את כל התשתית פה לא כמודול, לא השתמשתי במודולים פה, אבל התשתית הזו, ה-agent הזה, ה-add-on, מגיע by default הוא מגיע by default לצורך העניין במודול הזה, שהוא כאילו המודול הרשמי ל-EKS. אם אנחנו נלך לקלאסטר add-ons, אפשר לראות שהוא מגיע פה כבר built-in, זאת אומרת הדבר הזה כבר נכנס מה נקרא full gas, ואפשר להשתמש בו. אוקיי, אז מה נדרש לנו חוץ מלהתקין את ה-add-on? האמת שלא הרבה, ביחס ל-IRSA בכלל לא הרבה. אם אני אלך פה ל-POC רול שיצרתי לצורך הדוגמה פה, אז יש לנו רול שאנחנו צריכים להגדיר, זה לא שונה מ-IRSA. מה כן שונה מ-IRSA? החלק הזה, STS Tag Session, וה-Principal Service בעצם מפנה ל-Pods EKS Amazon.com, בשונה מ-IRSA, ש-IRSA מנצל רק את ה-EKS Amazon.com. אז זה מה שמשתנה, Tag Session ו-Pods EKS Amazon.com. עכשיו, אחרי שבעצם אנחנו יוצרים רול, צריך להגדיר לו את הפוליסה. במקרה שלי, אני אראה שנייה את האפליקציה כביכול. מה שהאפליקציה שעתידה לרוץ בתוך הפוד אמורה לעשות, זה יש לה פה פונקציה שמייצרת קובץ, סתם זורקת קצת טקסט בתוך הקובץ, ואז יש לנו פונקציה שרוצה להעלות את הקובץ הזה לבקט.
מקבל פה פרמטרים של file name, bucket name כביכול. ופה ה-file name וה-bucket name הם hard coded, ברור שבמצבים אמיתיים אנחנו לא נעשה את זה ככה, שזה hard coded, אנחנו נעביר את זה כמשתנה סביבה, ואולי נעשה איזשהו default values שהפונקציה, שהאפליקציה תוכל ליפול עליהם במרכאות, במידה שלא קיים משתנה סביבה תואם, אז שהיא לא סתם תקרוס. ככה חומר למחשבה, אבל במקרה הזה פחות רלוונטי. אז אני אחזור לפוליסה עצמה. במקרה שלנו, בגלל שזה רק שם קובץ, אז רק חלק הזה בפוליסה רלוונטי, רק ה-put object. יש פה את כל השאר כי שיחקתי עם זה קצת, בהתחלה לא הייתי בטוח אם אני רוצה רק להשתמש בדיפלוימנט של AWS CLI ולראות שאני מצליח לעשות list all my buckets דרך AWS S3 LS, שזה עושה בעצם list לכל הבקטים. לא משנה, בקיצור יש פה כל אלה די מיותרים, רק ה-put object רלוונטי, וה-resource כמובן שזה כרגע פתוח לכל הריסורסים בחשבון, וגם אם הפוליסה והרול האלה בעצם יוצמדו לחשבון אחר, גם תיאורטית בחשבון אחר זה יוכל לעשות את זה. אז בפוליסי עצמה אין שינויים, אין חידוש למעשה, גם ב-attachment פה אין חידוש. איפה כן יש חידוש? למעשה כאן. יש איזשהו אובייקט, resource, שאנחנו יכולים להגדיר, שקוראים לו AWS EKS Pod Identity Association. בשביל שה-resource object הזה יהיה זמין, צריך לראות שזה באמת משתמשים באחת מהגרסאות היותר חדשות של AWS Provider, בשביל שבאמת ה-resource הזה יהיה זמין לשימוש. מה שה-resource הזה מקבל זה cluster name, שזה מובן, ה-namespace, שבו אנחנו הולכים לעשות deploy ל-deployment, לאפליקציה לצורך העניין, לאפליקציית פייתון הזו. ולמעשה הדבר העיקרי פה הוא ה-service account, זאת אומרת ה-service account שהולך להריץ את האפליקציה ולנסות לגשת לריסורסים שלנו ב-AWS, ו-role ARN של הרול שיצרנו פה. לא מסובך. אז עכשיו אני אראה את service account שאנחנו יוצרים. לזה אנחנו נעשה kubectl apply בהמשך, ויש לנו פה את ה-deployment. אני צריך לבדוק, לראות שזה עובד, אני כנראה אעשה איזה שנייה בדיקונת אופליין בזמן שאני ארים את הקלאסטר תכף, וכדי שזה עובד אנחנו נחזור ונראה שהכל טוב. אפשר את האימג' פה להחליף, האימג' הזה זה פשוט האפליקציית פייתון הזו, כשעשיתי לה כאילו שעטפתי אותה כקונטיינר, כאימג', ואז אנחנו פשוט משתמשים בזה בדיפלוימנט. זה כל מה שנדרש מאיתנו, זאת אומרת אנחנו צריכים לוודא שהסרוויס אקאונט שמריץ את האפליקציה זה הסרוויס אקאונט שאנחנו הגדרנו פה. כמובן שה-namespace גם חשוב, כרגע זה בדיפולט namespace. מה שאני אעשה זה אני ארים את הקלאסטר. אני יכול להראות שאני לא משתמש פה במודול כמו שאמרתי, פשוט בשביל קצת לפשט את הדבר הזה, וגם כי במודולים החדשים האדון כבר מגיע built in, רציתי לעשות את זה לבד. אבל בגלל שבחוץ באמת עובדים עם מודולים, אז כמובן שגם צריך לשלוט בנושא הזה דרך מודולים. מה שאני אעשה, אני
ארים פה את כל הקונפיגורציה, כולל האדון וכולל הרול, כל החלק הזה. אני ארים את זה, אני אחזור, ביחד נעשה kubectl apply ל-deployment ול-service account, ואז למעשה נעשה attach לפוד, ונראה מה הפוד, מה הוא מראה לנו. טוב, אז אחרי שלקח לקלאסטר קצת יותר מדי זמן לעלות, הוא עלה בסוף. אנחנו רוצים קודם כל לעשות update ל-cube config לפי הקלאסטר, וזה ב-East. אוקיי, בואו נראה שיש חיבור. נחמד. יש לנו חיבור בעצם לקלאסטר. נעשה דבר כזה. אז אחרי שבעצם יש חיבור לקלאסטר, אנחנו יכולים לדבר איתו, ואנחנו רואים גם שהאג'נט בעצם גם מותקן בקלאסטר, הוא אוטומטית מותקן ב-namespace של Cube System. אלה כל ה-namespace'ים הכי דיפולט שיש. אוקיי. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה לעשות apply ל-service account ול-deployment עצמו, ה-deployment של האפליקציית פייתון שלנו. יש לי פה עוד כמה deployment'ים שסתם שיחקתי איתם, אבל אם אנחנו נעשה apply, נתחיל מה-service account. אני לא חושב שאמרתי את זה מקודם, אבל כשמקימים את התשתית, כולל החלק של ה-attachment, ופה אנחנו בעצם אומרים שה-service account הוא bucket SA, זה לא חייב להיות מוקם בקלאסטר כשמקימים, כאילו ה-service account הזה לא חייב להיות קיים כבר. אנחנו יכולים להקים אותו יותר מאוחר, או לצורך העניין, עכשיו, אחרי שהקלאסטר כבר באוויר. אז אנחנו נעשה apply ל-service account. יופי, אנחנו רואים שה-service account עלה, ואנחנו נעשה apply ל-deployment של האפליקציה שלנו, שבתקווה היא תצליח לגשת באמת לבקט ולשים שם את הקובץ בהצלחה. בשביל להסתכל פנימה, אני משתמש ב-K9S. נעשה את זה על מסך גדול. אנחנו רואים שיש לנו פה כבר את הפוד למעשה שעלה. אני עכשיו פה על ה-default namespace, אבל אם סתם נעשה על הכל, אנחנו רואים שהפוד עלה, הוא בסטטוס כבר completed. בואו נראה מה בעצם קרה בפנים. אז אנחנו רואים שיש לנו file generated, file uploaded ו-removed locally. זאת אומרת שזה עבד. זה כל מה שזה דרש מאיתנו. היינו צריכים להתקין את האדון, זה אחד. להגדיר רול ופוליסי, להגדיר את ה-association ביניהם, וכל מה שנדרש בצד של קוברנטיס זה סך הכל לייצר service account שתואם את הקונפיגורציה שלנו בטרפורם, של התשתית למעשה, וליצור deployment. זה הכל. זהו, זה היה הסבר קצר, בעיקר בשבילי לרענן את החומר. הסבר קצר עם איזה מיני דמו. כן, זה הכל. שכחתי להראות שבאמת הקובץ גם באמת מגיע לבקט, הלוגים באפליקציה לא משקרים. אנחנו רואים שעכשיו השעה היא 11:57 ובדיוק לפני דקה כמעט נוצר פה בעצם קובץ From Pod to S3.